רגל שמאל, הוא קמא! תעשו היכרות עם ילד הפלא של הליגה הלאומית! פיטר! שער שלישי לילד הניגרי הזה בין ה-18! צחוק מההגנה של הפועל פתח תקווה, זורק את שחקני ההגנה, ובקלילות שם את הכדור בפינה של עומר כץ! רעננה אחת, פתח תקווה 0! Come on.
עוד נגיחה, לא מספיק מדויק את גורדנה, אולי הוא עליה יוצא לחסות לתת את הכדור. הנה איזה מתוחשב של לירן, אז זה מסוכן! זה יכול להיות ה-2-0!